ב-7 באוקטובר אני הלכתי עם עוד 6 חברים למסיבת הנובה. הלכתי עם חברה מאוד טובה מזיכרון, קוראים לה רומי זרנקין, ביחד עם הבן זוג שלה, שקוראים לו סלע מעגן, עם עוד 3 חברים שלו, של אדיר מסיקה, אילי נחמן ומתן אקשטיין, והבת זוג של אדיר, שקוראים לה יולי רייטר. נסענו כולם ביחד למסיבה בשני רכבים. אין אווירה כזאת בשום מקום אחר, אין שום טיפת שנאה, שום רוע, שום דבר. אנשים פשוט באים כדי לאהוב וכדי להיות כולם ביחד ולשמוח. בשעה 6:30 הילה יסב את תשומת ליבי לעירותים. פה. המשיכה המוזיקה, עוד אנשים לא הבינו כל כך מה קורה. הבנים החליטו שהם הולכים להביא את הרכבים, לחפש מיגונית. עברנו כמה מיגוניות שהיו מלאות באנשים. המשכנו עד שמצאנו מיגונית אחת שהייתה ריקה, וראינו עוד מכונית שעמדה שם שהיו בה 2 אנשים פצועים. בדיעבד כבר ירו בהם ברכב הזה. איך שירדנו מהמכוניות, סלע, מתן, אדיר ויולי הלכו לעזור לאנשים שהיו פצועים. יולי גם התקשרה כבר למשטרה באותו רגע. ואני ורומי נכנסנו למיגונית, הם צעקו עלינו, כאילו, כנסו למיגונית בינתיים. איך שאני ורומי נכנסנו למיגונית, התחלנו לשמוע יריות בחוץ. אחרינו נכנסו בריצה אדיר, אילי ויולי. התיישבנו 3 הבנות. מעלינו 2 הבנים, אילי ואדיר, ממש הגנו עלינו מלמעלה. הם התחילו לצעוק, זה פיגוע, זה פיגוע. הייתי במצב כלשהו של קיפאון, לא האמנתי שזה מה שקורה. מתן נהרג. סלע נורא 4 פעמים, והוא הצליח לברוח ולהתחבא בבור. הוא היה שם 5 שעות, ובסוף באו לחלץ אותו. הוא היה איזה 80 מטר מהמיגונית שלנו. הוא דיבר עם אחותו, ואנחנו דיברנו גם עם אחותו, והצלחנו להבין שהוא באמת בסדר. ראינו צל שבא להיכנס פנימה. אילי ואדיר במבט אחד ידעו ביניהם מה הם הולכים לעשות, והם שניהם קפצו עליו החוצה, דחפו אותו החוצה. אבל שמענו יריות, שמענו צעקות של 2 הבנים, שוב יריות ואז שקט, והם שניהם נהרגו. עכשיו, אדיר שקפץ החוצה הוא היה בן זוג של יולי. היא מאוד דאגה לו. הדבר היחידי שיכלנו לעשות זה פשוט להישאר שם כמה שיותר בשקט, בלי לזוז, בלי לדבר, שום דבר. זה מה שעשינו במשך 7 שעות, ולא זזתי, באמת, אפילו לא מילימטר, לא דיברתי עם הבנות, לא כלום. לא האמנתי שזה קורה. פשוט השלמתי עם זה שאני הולכת למות. שמענו ממש צוות שעובר שם וסורק את האזור. הם שאלו אם יש מישהו בפנים, ענינו להם שכן. כשהוא שנצא בידיים מורמות, אמרנו להם, אין מצב, אנחנו לא יוצאות עד שאנחנו לא רואות אתכם. בסוף אחד החיילים הכניס כזה רבע מהגוף שלו פנימה. זיהיתי את השרוך, זיהיתי את הקסדה, זיהיתי את המדים, והבנו שזה בסדר, שאפשר לצאת. התפרקנו 3 פעם ראשונה, בכינו. זה היה מין נפילת מתח כזאתי. לא הצלחנו לזהות את אדיר ואילי, שבעצם ידענו שאמורים להיות שם בחוץ, לא הצלחנו לזהות אותם. רואים את ההבדל המאוד גדול הזה בין החמאס לישראלים. פשוט מהבחינה שהחמאס היו מוכנים למות כדי להרוג יהודים. זאת הייתה המטרה שלהם. חברים טובים שלי נהרגו, מלא אנשים אחרים גם נהרגו. נסעתי שם באוטובוס וראיתי את כל הגופות בדרך, זה קרה.